אבירם, ואני שמואל, וביחד אנחנו אבירם ושמואל. ישיר משה שבאהרון וואו, כמה עברנו מאז הסרטון הזה, מטורף. כן, ממש, אנחנו עברנו, המדינה שלנו. האמת, מעניין מה יגידו מי שיצפה בזה בעוד שנה, שנתיים. לגמרי, אבל מה שלא יהיה, אנחנו נמשיך לשמח את דור העתיד שלנו. את ילדי בר המצווה כמובן. בדיוק ככה. אז לטובת אלו שעדיין לא מכירים אותנו, אנחנו האחים שוקרון. שוב החלפת שם בלי לעדכן? לא, אל תדאג. אבירם ושמואל משמחים את ילדי ישראל. טוב, עכשיו זה נשמע כמו צמד כוכבי ילדים, אבל יאללה, בוא נתקדם. בשנים האחרונות הופענו ושימחנו עשרות ילדי בר מצווה באירועים מרגשים ומיוחדים. לא עצרנו גם בימי הקורונה, שהיה מותר להתקהל. גם בימים אלה, כשכולנו נלחמים על הבית, אסור לנו להפסיק את השמחה. טוב, אז אולי נשיר קצת? רגע, לפני זה, אני רציתי לספר עוד קצת על מה אנחנו עושים במהלך השבת. אחי, עזוב, אין זמן, הם תכף הולכים. ספר להם על ההמצאה החדשה שלנו. כן, כמו שניתן כבר לראות, שמואל מדגים את קסדת אבירם ושמואל שלנו, זו שתגן על חתן בר המצווה מפגיעת הסוכריות. ואנחנו כבר ראינו שהקסדה הזו מצילה ראשים. מה? אחי, ראשים. תשמע, אני פעם קיבלתי סוכריה בעורף. אתה יודע, לא הטוף ירקות האלה, אחת שהתבשלה בטלית חודשים. מה, איזו מכה זאת הייתה? מה, ברכת הגומל? לא ברכתי הגומל, אבל אמרתי תודה לאל, שלא נתפסתי, השבר וזה. אז חברים יקרים, הבר מצווה של הילד מתקרבת, מזל טוב בשעה טובה. בין אם תבחרו לחגוג באירוע ביתי וקטן בבית הכנסת של הקהילה, ובין אם תבחרו לחגוג באירוע גדול יותר בבית מלון. או בחול? מה חול עכשיו? וואלה, את האמת, מה זה בא לי? הרבה זמן לא הייתי בחול. טוב, נו שמואל, בכל אופן אנחנו נשמח ללוות אתכם ולשיר בכל סגנון מוזיקלי שרק תרצו. לחזן, לפייטן. לפייטן. פיוטים, אחי, שקר. בסדר, נו, בוא נפייטן קצת. יאללה, אבירם, כמה דיברת? טוב, אחי, עזוב, שיכנסו לעמוד שלנו, יש שם את קאט. בוא'נה, אבירם, זה עובד?